כן, מתן? כן, אהוד. אוקיי, אנחנו בדף י"ב עמוד ב' צריכה בנית לפישנן כשרה, כי יוצאי פישנן ראויים לטמא. אבל בוצני פישנן, זה בנית לפישנן פעולה, כי זה... ושני פישנן... ככה. אני לא רואה את הרב. אני צא פשטן, אבל אתה שומע אותי. כן. איך אני... ליד ליד המיוט, איפה שמדליקים את המיקרופון, יש לידו את המצלמה. כן, אני לא מצליח להגיע לזה. על ידי לחיצה על המסך, באמצע, במרכז. עכשיו אתה רואה? כן. מה? עכשיו אני רואה, כן. אבל למה אני לא שומע אותך טוב עכשיו? עכשיו? נכון. אבל העיקר אתה שומע אותי. אני שומע, כן. לא חשוב. זכותה בעצי פשטן פסולה. כי זה ראוי לקבל פעולה. אצלי פשטן, פשטן לא מעובד, קשורה. כי זה ראוי לקבל פעולה. אצלי פשטן, פשטן שעובד באופן חלקי, אני יודע מה, זה אני פשוט נתקעתי. מה זה הניצי פשטן שוב? הוא שני עצמן אני יודע. אני לא יודע מה זה הוא שני פשטן. מה נפשך? אי דייק ולא נופץ, הוא שתק, הוא שני קרילה. אז למדנו את זה אתמול, שיכול להיות שאם זה נחטש ולא נופץ, זה הושני, וזה הספק, אבל תארי, אם זה נשרה ולא נחטש, אז זה הוצני, וזה קשר. עוד אם אתה רב לא דייק, זה גם הושני וגם זה ספק, אמר רבי זה הנישוש שוויצרי, מה זה? ירקות, מסקרים בהם. למרות שאוכל בדרך כלל מקבל טומר פסוליסטה, אז פח, הירקות האלו הם לא מאכל אדם, הם לא מאכל אדם. וממילא מה? אתה איתי, ממילא מה? אז לא מקבלים טומאה. הם לא פסולים לסכך. מצוין, הם קשרים לסכך. אוקיי, אתה איתי, אני ממשיך. כן. מה זה גמרא? אביי אמר בשושי, סתכים. עצרי, לא. כיוון בשר ירח היו, כיוון שריח רע, אז אדם יש חשש שיבוא לעזוב את הסוכר. ולפיכך, לכתחילה, צריך לחמם, לסכך בהם. אמר רב חנן בר אבא. מדובר יש מביאים, שיחים קוצניים, מסכים בהם. עכשיו הרב, אני לא שומע טוב. היקי, לא! למה לא? כיוון דנטרי תרפיו. התרפיו, מה זה תרפיו? האבים של השיח הזה. הרב, אני לא שומע אותו בכלל. תעזוב את הסוכר! כיוון שיש לעזוב את הסוכר, נו, תעזרו לך תחילה לא לסכן. מה רב גדעון אמר רב? היה בקירות עד הדיקלה. שזה החלק התחתון.
שיוצאים ממנו אלפים רבים, מסתכלים בו, אך אגב דאגידי. למרות שאלפים מחוברים לאף הנדומים לחבילה. אבל דיברנו שחבילה אסור לסכחת, אז ראית? אסור לי לשכח. מה? אסור לי לשכח. נכון. חבילה אסור לסכח. אז למה פה כן? למה מוצא הדקל שזה אגוד? אפשר לסכח. אומרת הגמורת שמיים שזה לא שמג. אתה רואה אותי גם? כן. אין לזה דין חבילה. שיין. אמר רב חיסד, אמר רבין, אמר שילה, הנידוק לדקני. ענפים שיוצאים מחלקון, מהחלק התחתון של הקני. מסכחים. למרות שזה מעוגד, וזה מה? מתן מה זה? חבילה. תגיד לי, חבילה מותר לסכך? נו. אסור. לא. פה זה לא נקרא חבילת ביתים. כי זה עגל בידי שמיים שלא שמיים. ולמרות שהוא אחרי זה מאגד את זה, זה עדיין נקרא שזה לא חבילה. למה? כי עגל בחד לא שמיים. מה זאת אומרת עגל בחד? כשאתה מאגד דבר יחידי, איזה אחד, איזה שורש אחד. תני המיירי, קנין ודוקרנים מסקרים בהם, קנין פשיטה, הרי גדולה מן הארץ. הם הקנים של דוקרנים, למרות שזה מחובר, וזה דומה למה? נו, דומה למה? נגד. בחבילה, בחבילה כל ילד יודע מה הדין בחבילה. אסור לסקר בו. אסור לסקר. או בגלל תעשה מלמנוסיק, או בגלל גזירת האוצר, בסדר. מה אסור לסכך? כאן אפשר! למה? מכיוון זה עגד בידי שמיים, שלא שמי עגד. שויין, שויין. הלאה. ועוד אמר רב חיסד אמר רבין אמר שילה, אני מראיית הדאגמה, זה החזרת באדם. אדם יוצא ידי חובתו בפסח, הרי מצווה לאכול נא מרור, דרבונה. גם מרור של אדם, זה נקרא מרור. הראשונים החולקים, אני מקיים מצוות מרור, זה אחד מהחמשת המיני מרור, שמוזכרים במשנה, או כל דבר שהוא מראה. מת ואזור, ידוע שיש טהרת מצורע וצריך לתאר אותו, הולכים מאגודת אזור. אתה כבר ככה, אזור, אזור סתם, לא אזור רומי, לא אזור פרומי, ולא אזור מדברי, ולא אזור רומי, ולא אזור שיש לו שם לבי. כי אם יש לו שם לבי, זה לא אזוב. זה אזוב רומי, משהו אחר. אותו דבר במרור. כל דבר שיש לו שם לבי, לא יוצאים מדי חובת מרור. אז למה הורה רב חיסדא שיוצאים במרור של אגם? הרי זה לא מרור אוריגינל, זה מה? מרור של אגם. מרור של אגם. זה אסור. בסדר, זה לא מרור. זה מרור של אגם. עם שם לוואי. הרבה ככה. כל שמשתנה שמו קודם מתן תורה, למשל, אזוב יוון, אזוב כוכלי, אזוב רומי, וכך זה היה נקרא מאז ומעולם, מצוין מתן תורה, באת התורה וקפידה עליה, והיא אמרה לו, עזוב! ידוע שיש לו שם לוואי, ולכן אסור להשתמש בעזוב שיש לו שם לוואי. אבל לגבי מרור, זה לא בזמן מתן תורה זה היה קרוי מרור.
בזמן מתן תורה זה היה נקרא מרו, ואחרי זה יוסיפו שם, אז אין בכך כלום. כי כשהתורה דיברה על מרו, היא דיברה גם על המרו הזה. אוקיי, דיברנו שאגד יחיד זה לא שמי אגד. אז כמה צריך? שניים, שלושה, ארבע. מה נקרא חבילה? מה דין חבילה? מתן. מתן עשית איך בחבילה? הלו? כן. מתן עשית איך בחבילה? לא. לא, מה נקרא חבילה? שאלה. כאן דנה הגמרא. אומרת כאן. אמר רבי זה אגד באחד, זה לא נקרא אגד. אגד של שלוש זה אגד. אגד של שניים זה ויכוח, זה עימות, זה מאבק, זה מלחמה. למי, למי רבי ספר רבון, נת. מצוות איזוב. דילגנו, שרב אמר, אני מרת סתם משמיים. זה מרור סתם. למה זה קרה מרת הדאגמה? כי זה מצוי באגן. בסדר, מצוות איזוב שלושה קלחים, בהם שלושה גבעולים. אבל יש לנו מצוות איזוב שלושה גבעולים, אבל שרב עם אחד משמיים נפל, כשר בשניים, גם מודב. גם מודב זה נשפרו גבעולים. אז רק שעל מנת ש... זה שישר עם כל אחד מאחד, כדי שיחקו עוד יודע. אז אומרת הגמרא כך, לא סוק עדיין מתשירף שניים, תחילת עונה משניים. ראיתי כאן שלושה זה רק במצווה. אבל בדיעבד גם שניים זה בסדר, וכשרבי יוסף אמר שלושה, אז זה רק במצווה, אבל, אז יש לה סיג, שפי רבונה, שלושה גיבולים זה לעכב. אוקיי, נפסיק פה להיום.